היי שניר, יום הולדת שמח. יום הולדת 30, מדהים. כמה שזה מרגש כשעוברים עוד עשור. אז קודם כל הרבה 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 בריאות, שתמשיכי להצליח בלהכשיר דור של ילדים צעירים לתרבות טובה יותר, שמחה יותר, מעריכה יותר, מדברת יותר. אנחנו בתקופה מעניינת עכשיו. שתצליחי בכל מה שתעשי, שיהיה רק שקט, והמון המון אהבה, אושר, שמחה. מאחלת לך שכל משאלות ליבך יתגשמו, ויום הולדת שמח. תהני עם כולם, נשיקות, אוהבת, ביי.